פעם? שבשביל דברים כזה, הכי המהירים עוזרים, וחילוף השמים וחסרת השמים. תחרות פשר, כשעות פשר וחמלה וחנינה ונשני שוכן בעולם וחנכה צבא לחיר העולם הבא, שם תהיה בינת ומשפטה לשיון נפש ששם עשור מרוחם, בנימין בן זאב בן חנה. רוח אדון הזוכן גן עדן, להתפטר מן עלמה הדין, תראות על העם הרי שמיה והראה מלך מלכם ולחמו ולחמה וירחם עליו, שיחוז יחמול עליו, מלך מלכם ולכם יסתירו ושלחו בנפיו, ושעבדו לחזוב בנוע המדמה ולחף ביחלו, וחץ הימים יעודיו, ומנחל אדונם ישחו, וישחו וצרוכים ישמתו, וישם כבוד מלוכתו אדוני ונחלתו, וידבר אליו שלום, ומשכבו יהיה שלום. ודכתיב והוא שלום יהיה נוחו על משכבותם, הולך מכוחו. הוא בכל בנצל השוברים עמו, וכבר אנחנו מסליחות, וכן הרצון, ולומר המאמן. עכשיו הרב שפקי חבר, אנחנו נראה את זה. לא, לא. חבוד. ערבית אנחנו עושים פה? כן, כן. נגיד דברי תורה דומה. יש דברים נפלאים שכתב הרב קוק על הרצל במספד בירושלים. המספד הזה נכתב כחודש אחרי פטירתו, כאשר ביקשו מערב האגודה הציונית ביפו, ביקשו ממנו לתת, לתת הספד על הרצל. והוא כתב, הוא אמר דברים שאולי היו חדשים באותם הימים, שבעצם הגאולה צריכה לבוא מכוח ששני כוחות, הכוח של משיח בן יוסף והכוח של משיח בן דוד, ודווקא מתוך היכולת של האחדות יכולה הגאולה השלמה לבוא. אבל החידוש של הרב היה שיש גם ערך למחלוקת. זה שלא מבינים אחד את השני, גם לזה יש ערך, וזה בעצם מה שמאפשר, המחלוקת מאפשרת לכל צד לפתח בצורה יותר מושלמת את הצד שהוא טוב בו. ולכן אם הצד הציוני החילוני איננו מבין את המשמעות של הערכים הדתיים, ואין הדתיים מבינים את הערך של הציונות, גם לזה יש ערך, כי ככה כל אחד משתלם כראוי בדרך להשלמה. וצריך להוסיף להספד של הרב זצ"ל גם את דבריו של הנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין כתב פסקה, איזה מין עמוד אחד שנקרא אחרית כבראשית, כשהתחילה הפרו-ציונות, הפרוטו-ציונות, על ידי חובבי ציון. אצל חובבי ציון גם אז היו אנשים בתוך הוועד הפועל של חובבי ציון, חלקם היו דתיים, הנציב מוולוז'ין, וחלקם היו חילונים, לאו פינסקר ויהודה לייב גורדון. והרב הנציב אומר שאין להעלות על הדעת שהדברים היו צריכים להיות אחרת. כלומר, אנשים יגידו, גאולה צריכה לבוא דווקא מכוחות רבניים דתיים. אומר הרב הנציב, למה זה לא נכון? כי הרי משה רבנו נענש על זה שהוא חשב שזאת תהיה דעתם של בני ישראל. כשהוא אמר, והם לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו, לא נראה אליך השם, לא שאינם חפיצים בגאולה, אלא משה חשב שכיוון שהחזות שלו היא חזות מצרית, ושהוא מדבר במבטא מצרי, מלומד בחוכמות חיצוניות ומדבר שפות רבות, אז היה מקום למחשבה שבני ישראל לא ירצו אחד כזה, ויותר ראוי שדווקא יהיה אהרון הכהן שגדל עמם, והוא היה יותר ידוע להם כממשיך את תורת האבות, שהוא יהיה הגואל. ובגלל שמשה חשב את זה, הקדוש ברוך הוא העניש אותו. כלומר, וכי יעלה על דעתך, בגלל זה הוא נהיה מצורע, בגלל זה, וכי יעלה על דעתך שבני ישראל לא יקבלו גואל חילוני? הרי אף אחד לא יעלה על דעתו להגיד לקדוש ברוך הוא איך להביא את הגאולה. ולכן, מה? ומכאן היה ברור אם כן, שהקדוש ברוך הוא מביא את הגאולה בכל אופן שהוא. אני זוכר לפני כמה שנים ישבתי אצל הרב צבי יהודה קוק, והגיע לשם תלמיד חכם מאמריקה. והוא אמר לרב צבי יהודה כלשון הזאת, יש אומרים שלא יכולה להיות גאולה על ידי חילונים. ואז ענה לו הרב צבי יהודה, קושיות על ריבונו של עולם. יש לך קושיות, הקדוש ברוך הוא לא חושב כמוך, אבל יש לך קושיות. כן, הרב צבי יהודה. עכשיו באמת צריך להבין קצת מה הכוונה, ובאמת אנחנו רואים, מה הכוונה של הקדוש ברוך הוא באמת שהוא היה צריך לשלוח אלינו שלוחה דרחמנה, אדם שלא גדל כל כך בישיבה נאמר, כן? יש ספרים נפלאים על דמותו החדשה של הרצל, אבל בכל זאת
הקריאה החדשה, אבל בכל זאת יש שאלה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? והתשובה היא בגלל שהכוח המדיני לא יכול לבוא מתוך בית המדרש. אנחנו רואים משל כשיעקב אבינו שולח את יהודה להקים בית מדרש, את יהודה שלח לפניו, אומר רש"י, להקים בית הוראה, בית תלמוד שמשם תצא הוראה, התורה אומרת, ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף. כלומר, אתה צריך ללמוד מיוסף את מדעי המדינה. וזאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא שלח דווקא את משה שגדל בבית פרעה וידע מה הם מדעי המדינה, כי רק אדם כזה יכול לגאול. וזה בדיוק מה שאומר הקדוש ברוך הוא למשה. כשמשה אומר שלח נא ביד תשלח, תשלח מישהו אחר, תשלח אדם עם זקן, תשלח אדם דתי, ויחר אף השם במשה. זה ביטוי חריף מאוד. הוא כעס עליו. הלא אהרון אחיך הלוי, הרב, מהגטו, ידעתי כי דבר ידברו. מה הוא יודע להגיד? הוא מדבר. מוריי ורבותיי, צריך להתחזק באמונה, שיבוא יום, שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו ממצרים, ויהיה בסדר, והקדוש ברוך הוא לא ישאיר אותנו ככה, הוא ימלא את התחייבויותיו לעבוד, הוא יוציא אותנו מכאן. צריך להתחזק באמונה. על זה אומר הקדוש ברוך הוא, דבר, ידבר. הוא רק מדבר. כן? ואילו משה יודע גם להוציא ממצרים. ולכן כל הניסיונות שנעשו לפני כן, של התיישבות בארץ, וגאולת קרקעות, והקמת מושבות, ולשלוח תקציבים מיהדות רוסיה ומכל מיני מקומות כדי ליישב את הארץ, כל זה לא הביא להקמת מדינה. עד שבא אדם ואומר, אני בא אל המדינאים, אל האומות, אל הממשלות, ואני דורש עכשיו תחייה מדינית של עם ישראל. הדבר הזה אף אחד משואפי הגאולה לא חשב עליו מקודם. וזאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא שלח אלינו את האיש הגדול הזה. האיש הגדול הזה שהוא ידע להרים את הכוח המדיני. ואם אנחנו נעמיק עוד קצת, אנחנו נגלה שיש עוד משהו שהקדוש ברוך הוא רצה לגלות כאן, וזה שיש קדושה גם מחוץ לבית המדרש, מה שנקרא הקדושה שבטבע. והקדושה שבטבע, המפגש בין הקדושה שבטבע לבין הקדושה שמעל הטבע, המפגש המיוחד הזה עניינו לגלות את האחדות בין שתי הקדושות, וזאת המשימה של הדור שלנו, וכנראה גם המשימה של אותם צדיקים שהצטרפו, שאני הצטרפתי אליהם, כדי לעשות השכבה מכוח הקודש מעל הטבע למי שגילה את הקודש שבטבע. אני אגיד לכם משהו גם כן, ששמעתי מהרב צבי יהודה, בהמשך לה, יש בפרק ממי בישעיהו, מתחיל, כה אמר השם לכורש משיחו. משיחו לכורש. אני לפניך אלך והדורים הישר, ואני, תדע לך, זה הכל ממני. ופתאום, אחרי כמה פסוקים, מתחיל פרשה חדשה. אוי, אומר... אוי, רב את יוצרו, האומר, היומר חרס ליוצרו, מה תעשה? ובלי שום קשר למה שכתוב בהתחלה. והרב הסביר שכשברגע שהוא אומר למשיכו לכורש, אז אנשים אומרים, רגע, אין לך אנשים צדיקים אצלנו? מה פתאום כורש? דרך אגב, יש מדרש על זה. על הפסוק, איך כתוב שם? על החולדה. שהיא נמצאת בעיקרי הבתים, יש שם שרצים, אז כתוב... סממית, שידיים תטפס. לא, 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 כתוב שכנסת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, לא היה לך לשלוח צדיקים כמו דניאל, מה פתאום כורש? אומר, בשביל זה בא החלק השני של הפרק. אוי, רב את יוצרו, ככה הרב צבי היה אומר, אתם תלמדו אותי איך להביא את הגאולה? היומר חרס ליוצרו, מה תעשה? יפה מאוד. הרב בן דושן. לא, לא, לא. חבל. לא, לא. בגרמנית מדבר על זה. לא, לא. סוף יש דמויות חדשות. אורי חדש. אני דווקא אני אדבר על משה במצרים, אז הרב דיבר. לא, לא, פרנסי. אז... בדיוק. On peut parler en français pour lui rappeler les ruelles de Paris. Je voulais reprendre un peu ce que le Rav Cherki a dit, c'est le Ibn Ezra qui vient expliquer de manière textuelle la présence de Moshe en Égypte et comment les choses sont à même de se dérouler d'une manière qui nous étonne,
à savoir que le personnage en question nous paraît étrange. Certains ont voulu y voir tout de suite le personnage de Moshe, alors qu'il faudra attendre quelques instants, c'est-à-dire que les filles de Yitro viennent et signifient de manière probante qu'elles avaient vu Ish Mitzri, et donc celui qui a agi, et bien entendu le prince d'Égypte, et Ibn Ezra rappelle bien entendu qu'il aurait été impossible à une personne ayant grandi à l'intérieur même du ghetto des enfants d'Israël, du ghetto hébreu, de pouvoir être à même de gérer l'ensemble des sciences politiques, non seulement des sciences politiques théoriques, mais des sciences politiques pratiques, puisqu'on verra aussi à travers ce Moshe qui paraît tellement étrange. D'ailleurs, le nom de Moshe n'est pas non plus, à mon humble avis et mes connaissances, un prénom hébraïque, bien entendu. C'est pas un nom français, quand même. Non, c'est pas un nom français. Moïse, c'est français, et Moses deviendra hollywoodien. Mais en tout état de cause, il est important. Et quand j'étais jeune, arrivé en Israël révolutionnaire d'extrême gauche, et que je suis arrivé en Israël près de l'extrême gauche israélienne, Herzl me paraissait très intéressant parce qu'il était quand même l'homme géopolitique capable de. Quand je suis devenu ce qu'on appelle religieux, mais que je mets entre guillemets parce que c'est un terme qui n'a pas tellement de redondance de noblesse chez moi, et lorsque je suis redevenu un hébreu, eh bien il est clair que j'ai vu dans cet homme-là, justement à travers le personnage non religieux, cette capacité à prendre en main le projet d'Israël, et contrairement à ce qu'on aurait pu attendre, c'est-à-dire que des gens qui étaient imbibés, comment dire, et qui avaient baigné dans le terroir juif et de l'étude juive aurait été à même de pouvoir entamer ce projet-là. Eh bien non, c'est cet homme-là. Quand j'ai lu le livre du docteur George Yitzhak Weiss, alors il y a plusieurs années, ça a été un véritable bouleversement que de découvrir, mais enfin ça n'a rien apporté de plus. Je n'avais pas besoin qu'on me dise qu'il sortait d'une yeshiva pour voir la grandeur du personnage capable, à travers les sciences de la politique moderne, être capable de mettre en branle le projet auquel nous appartenons. Projet d'ailleurs, à la manière de notre ami Zichrono Livracha Beni Levi, c'est pro-ege, c'est-à-dire ô combien nous participons au gerbe divin. Et c'est la raison pour laquelle j'ai une grande admiration pour le personnage de Herzl, et on le remercie de nous avoir permis d'être ici ensemble et au sein de ce peuple d'Israël aujourd'hui, et que nous souhaitons à jamais. Merci beaucoup. Je vais juste dire, je ne vais pas dire toi. Tout le temps que j'ai dit, il y a un sefer chadash qui s'appelle Lev HaOuma, qui a fait ça aujourd'hui. C'est le premier qui a dans le Yikoum en Atahim. Autre fois, il y a tout. Moshe Nachmani, שהוא אסף כל ההספדים שעשו רבני דורו של הרצל, וצריך לראות איך הם מדברים עליו בצורה מדהימה. זה כנגד המצג שב שרצו להראות שתלמידי חכמים ענקיים שבדורו וגם אחרי דורו, כל ההספדים וגם היחס שלו לרבנים, זה משנה לחלוטין. זאת בהמשך לספר של דוקטור וייס, פה זה מוסיף עוד איזה מימד, לראות איך שינו לחלוטין את המציאות, כנופיה של אנשים לא נקיים ניסו להשחיר את פניו, כשלמעשה הרבה תלמידי חכמים מאוד מאוד תמכו בהרצל, והנה עכשיו יש לנו תיעוד מדויק שבעזרת השם יחזיר את המצב על כנו. במקום ראשון של 66 הוא הביא, אותו נחמני הביא את המספד של הרב הראשי של מצרים 14 שנה אחר כן, יש לי אותו. אתה רוצה לקרוא אותו? אתה רוצה להגיד משהו? אתה חוקר, לא? לא יש לך איזה חידוש. יש פה, כן, תקח. יש פה איזה הספד מאוד מרגש של הרב... הוא היה 30 שנה רב העדה האשכנזית בקהיר. דברו על לב ירושלים וקראו אליה, בשם ראשי עדת האשכנזים ובשם אגודת הציונים, הנני נותן תשועותכם לכל קרואי העדה הנאספים פה, אשר באו לחלוק כבוד לשם נשמת הדוקטור הרצל, אשר היום הזה הוא יום פקודת שנת ה-14 לפטירתו. ובייחוד הנני מכבד את הרב הגדול החכם בשי, ומשנהו אחיו הרב המופלא, הרב חי, בסוגריים בן שמעון, ועם כל חכמי הבד"ץ אשר כיבדו אותנו בבית הקדוש הזה ליום המוגבל הזה, יום הירצייט של הדוקטור הרצל, זכרונו לברכה.
אמרו חז"ל, ברכות מ"ב עמוד ב', כי נח נפשי דרעב, אז לוד תלמידיו, לכרוך לפתח וכו', קם רב עדה ברעבה, אהדר קראה לאחורי וקרא קריעה אחרינה, אמר נח נפשי דרעב וברכת מזונה לא גמרינן. למדנו מדברי רבותינו כי בכל עת שניכר חסרונו של אדם גדול, אגב, התרגום פה של הדברים שהוא, שנפטר רב, אז רב, אדם קרא את בגדיו ואומר, רב נפטר ולא למדנו ממנו את הלכות ברכת המזון. אז ממשיך פה הרב בהספד, למדנו מדברי רבותינו כי בכל עת שניכר חסרונו של אדם גדול, קוראין עליו קריאה שנית. ובכן גם אנחנו חושבים כאילו אתה מקרוב מת הדוקטור הרצל. והרבה יש לנו להתעונן על פטירתו ולומר חבל על דאבדין ולא משתכחין. כי אם היה חי עתה בעת הזאת, שרעשה, יש לנו את 1918 אחרי הצהרת בלפור וסוף מלחמת העולם השנייה, אם היה חי עתה בעת הזאת שרעשה העולם מקצהו ועד קצהו, היה הוא פועל הרבה לטובת שאלת היהודים בעת שיהיה ועד השלום בשעת הכושר כזאת, שהוא היה גדול ליהודים ולפני מלאכים התייצב. וכפי מה שראינו אותו, שהוא היה איש מצליח וכל מה שפעל השם הצליח בידו. יען שעשה הכל בכל ליבו, רחמנא ליבא בעה, כי לא הייתה בליבו שום פנייה צדדית ברעיון הציוני. רק מה שנכמרו רחמיו על ישראל, מה שסובלים בגלות המר הזה, מפני שאין להם מקום מקלט בטוח. הוא מסר ליבו למצוא עצה להציל את כללות ישראל, והוא על אופן הכתוב, ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. ובשביל שדאג באמת על צרות ישראל, לכן זכה לכל זה מה שהצליח, אשר שלח לו השם יתברך, רעיון אמת שהיה סופו להתקיים. אף על פי שהוא אזי בזמן ההוא אותו הרעיון של הציונות רחוק מאוד מן השכל, אבל מעת השם הייתה זאת נפלט בעינינו, שכל דבר הנפלא בעינינו הוא לאות ולראיה, כי מעת השם היא זאת, ולכן נקרא שמו הרצל, כי שמו כן הוא, כי השם הרצל, תרגומו בלשון עברי, הוא הלב. יען שהעיקר הוא הלב, כי בכל ליבו היה חושב לעשות טוב לעמו, לכן זכה למשוך אליו לבבות ישראל. ורבים השיב מעוון ההתבוללות מן הגויים, אשר ללא שהיה לנו התעוררות הציונית בעולמנו זה, אזי היו נאבדים כמה אלפי נפשות מישראל בין הגויים, ועל ידי הציונות הינם כולם בפה אחד ציון וירושלים. לכן הנני קורא עליו כתוב, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, שדוקטור הרצל נקרא לב ירושלים, כי מאמינים אנחנו שבזכות הלבבות הטהורים של ישראל ובראשם הדוקטור הרצל, אשר בכל לבבם דרשו את ציון וירושלים, נתן השם בלב מלכות בריטניה האדירה לתת ליהודים את ארצם הקדושה, כמו שאומר הכתוב, לב מלך ביד השם. ואתה צר לי עליך, דוקטור הרצל, שלא זכית לראות בעיניך מה שציפית כל ימיך, ומסרת על זה נפשך ומאודיך. צר לי עליך, דוקטור הרצל, שלא ראית עולמך בחייך. אתה, דוקטור הרצל, הבנת בחוכמתך, מאז ומקדם יסדת בנק בשם אנגליה פלסטינה, כי לבך הטהור ניבא לך מראש, כי ישועת פלסטינה תהיה על ידי אנגליה. וצר לי מאוד שלא זכית לראות מה חשבתך יוצאת לאור עולם. אבל דבר זה מסר אותי בידינו, שכל מי שעובד לטובת הכלל, אף על פי שלא נשלם הדבר בחייו, הוא זוכה שמראים לו השלמת העניין לאחר מותו, כמו שפרש רש"י במסכת תענית, שהבטיח הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו שהביאנו בגולה כדי לגאול את בניו לעיניו. ולכן חושבים אנחנו כי הירצייט הזה של דוקטור הרצל הוא כאילו הוא הירצייט הראשון, כי אתה הוא הראשית של קיום מחשבותיו ופעולותיו. ודומה לנו עתה כאילו הרוחו של דוקטור הרצל מרופף בעולם הזה והוא מרחף עלינו, וכאילו עתה הוא עומד לפנינו, ואנחנו מבשרים אותו כי הנה ישועתנו קרובה לבוא, ותקוותנו בטוחה בהבטחת ממשלת בריטניה האדירה ובעזרת האל גואל ישראל יתברך שמו, כי בקרוב תהיה לנו הארץ הקדושה למקלט בטוח ושאנן. ומה שלא זכה דוקטור הרצל לשמוח בחייו מפני כי עדיין לא הגיע העת, אבל ישמח עתה ברוחו ונשמתו והתפלל גם בעדנו שנזכה לשבת בארצנו בהשקט ובמנוחה ולא יוסיפו ישראל לדאבה עוד. ובלב נשבר ונתקע אנחנו נושאים כפיים אל אל בשמיים וקוראים בכל לב הפסוק שאמר ירמיה, הוי חרב להשם עד ענה לא תשקרתי והאספי אל על, על תערך הרגה ודומי. ריבונו של עולם, אתה הוא שגזרת בעולמך מלחמת חרב אדם, כמו שהשיב שם ירמיה, איך תשקטי והשם ציווה לה. אבל אנחנו עמך בני אברהם, איש החסד, מבקשים מלפניך רב הרחמים, רחם נא על עולמך ותאמר למלאך חרף, ותשוב חרב המלחמה למדנה, ולא יישפך עוד דם נקי על הארץ. אדון השלום, תן שלום במלכויות, תן בלב המלאכים והשרים שלא יעשו עוד מלחמה בעולם. אדון כל הנשמות, תמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה לכל הנשמות שנהרגו ושנקברו בים בכל ימי משך המלחמה הזאת, השם הוא נחלתם ובשלום ינוחו על משכבתם ונאמר אמן. זה מה שפרסם במקור ראשון. אתה יכול להזכיר את השם והשנה ולשם? השנה היא 14 שנה, זה תפשין שנים. זה סיום מלחמת העולם הראשונה. שנים. הרב אהרון מנדל כהן.
הכותרת היא לב ירושלים. רב הראשי של העדה האשכנזית בקהיר. הספן נכתב כאן לראשונה, נתפס כאן לראשונה מתוך כתב ידו השמור בארכיון אור האורות. תדעו לכם, כל ההספדים הם ברמה הזו. נכתב על ידו, דרוש לירד צייק של הרצל שנת תרע"ח. חזק וברוך. עם העברה הספרדית, בדיוק זה כאילו הוא דיבר. רצה הקדוש ברוך הוא לדעת. אתה רוצה לשים את זה ביוטיוב? שלחתם בקבוצה. בספר מדינת היהודים יש לו פרק שעוסק, נקרא החברות המקומיות. הוא אומר, כדי שהיהודים לא יעקרו ממקומם לגמרי, אלא רצוי, לפי דעתו, שיעלו חבורות חבורות. כך שיוכלו עדיין, גם בארץ ישראל, לשמר מעט ממה שהיה במסורת שלהם, בחוץ לארץ, את הלשון שדיברו, המנהגים, המאכלים וכיוצא באלה, שלא יעקרו בבת אחת. עכשיו הוא אומר דבר מעניין, בראש כל חבורה מי יעמוד? יעמוד רב. למה רב? כי רק, כי אנחנו מכירים את שייכותנו ההיסטורית רק באמונת אבותינו. זאת אומרת, מה מחבר יהודי, וכאן אני מפרש, מה מחבר יהודי מתימן, עם יהודי מצרפת, עם יהודי מאנגליה, עם יהודי ממרוקו וכו'. הדבר היחיד שמחבר ביניהם, שלכאורה הם מפורדים בהתחלה, כשהם באים לארץ, כל אחד בשפה אחרת, בלדים אחרים, מאכלות אחרים, הדבר היחיד שמחבר ביניהם זה אמונת אבותינו, זה המסורת. לכן, כדי שיתחברו ויתגבשו לעם כבר מהתחלת, מתחילת בועם, הדבר שיחבר אותם זה רק האמונה. לכן הרבנים צריכים להיות בראש כל חבורה. יותר מזה אומר, אנחנו לא, כמה שיש לנו התכנסות כל שבת, הוא לא כותב כל שבת, כותב התכנסות, כמו בבית הכנסת, בתפילה, אין צורך לכנס כינוסים מיוחדים. בכל התכנסות כזאת, כמו כל שבת, הרב יעמוד ויאמר את דברי התנועה הציונית לקהל שלו. הדבר בדעתי שבעצם בדבר הזה, הרצל רצה להחזיר את היהודים בבית הכנסת. הרי גם יהודי חילוני שרוצה לשמוע על דבר הציונית, צריך לבוא לבית הכנסת. אז בסופו של דבר יתרגל לבוא לבית הכנסת ויראה שכי טוב ונעים להיות שם, אז אולי יצטרף גם אחר כך לתפילות. אמרתי שהשיבה ליהדות קודמת. כן, כן, בוודאי, זה הוא אמר בפתיחה לקונגרס הציוני, שלמדנו שהשיבה לארץ ישראל היא קודם כל השיבה ליהדות, וכמובן, זאת אומרת, זה הדבר, זה הדבר, תחרב, הרבה מאוד מקומות הוא כותב, גם בספר, גם ביום הנב, שמשפט שהוא מזכיר לך משהו אחר, כן, אין אומתנו אומה אלא באמונת אבותינו. כן, זה מזכיר קצת את מה שאמר רסי דגון. אז רסן בית לדעתי עכשיו שהוא רצה בדבר הזה בין השאר להחזיר את היהודים לבית הכנסת, בין השאר לחבר אותם. החיבור היחיד שיכול להיות לגבש אותנו לעם, אנחנו קהילות נפרדות עם שפות שונות, עם מנהגים שונים, החיבור היה, כלומר שבהמשך עוד יהיו דברים שיגבשו אותנו, כמו שישנו היום יום העצמאות וכל הטקסים, אבל מה שמחבר בשלב הראשון, הדבר הראשון, הדבק האמיתי שלנו זה האמונה. מה שהיום מדברים על הרבה דברים שיש לנו כאילו פירוט בחברה וכל מיני עדות שונות וכו', הדבק האמיתי שצריכים לחפש אותו זה הדבק של האמונה, של המסורת, ולא דבקים חיצוניים, מלאכותיים, שאנחנו מחפשים, רואים בשדות זרים. זה לדעתי, זה הייתה כוונתו של אברהם. כשהוא עלה לתורה בכנסת לדיקטואר בפריז, אז הוא אמר הוא לא היה רגיל לעלות לתורה, אבל הוא אמר שהוא התרגש יותר מאשר בקונגרס הציוני הראשון. לא, זה לא פריז, זה שבת שלפני הקונגרס. בבאזל. זה מה שרציתי לומר, זה בבאזל. באחל כך ברכבת הוא כותב על זה. זה הזיכרון היחיד שהוא כותב אחרי הקונגרס שהוא נוסע ברכבת, הדבר הזה שהוא כותב. שהוא זוכר שהוא אפילו ביקש מחבר שלו שלמד אותו את הברכות. יש היסטוריונים שכותבים שהוא היה כל כך עצבני והזיע מרוב זה והוא לא ידע מה לעשות עם עצמו. על מה שאתה אומר. זה שאלה איך אני מסתכל על זה. אז עדיף נסמוך על כתב אבו ולא על פחדים. רבי יחננה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך כבר לקרוא מזרות נאמר. בואי, זה תורה וידיר. תודה שמי רבך. אמן. למה דברך שירותי ואבליך מלכותי ועצמך כותנה וקרב ושחט. אמן. אמן. ויתעלה ויתהלל שמי הלך ותשע ותרחותם איתם מכל בוצתה אשר לך ועתם נחמתה זמירה לעמה ואימרו אמן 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 ואימרו מן חודם הרי שמייה והרעה ואימו אמן. יש למה רבה ומצימי החיים וסבא ושבא ולחמה של דבר ורפואה. הוא גאולה ושיחה וכפרה ורווח ויצלה לנו כל עמו ישראל אימו אמן. אמן. עושה שלום רבה ובלחמה ועושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל אימו אמן. אמן.